הרבה אנשים, במיוחד בדורנו, מאוד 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 נפגעים, מאוד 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 פגועים, מאוד מאוד פגעו להם בנפש. ואני אומר, מה אתה פגוע? בסדר, אני מבין שאתה פגוע, אבל למה אתה בוכה על זה? הרי הקדוש ברוך הוא גילה לך את הפנים האמיתיות של האדם הזה. אני אתן לכם דוגמה. יש לך אישה, מתנוש, לצורך העניין, סתם דוגמה, חס שלום. ואשתך, יש לה חברה 20 שנה שפגע בה מאוד. אחרי 20 שנה של חברות, היא פגע מאוד באשתך, אבל פגע בה פגיעה, כמו שאומרים, קטלנית. וחס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, אחותך נהיית חברה הכי טובה של זאת שפגע באשתך. מה אשתך צריכה לדעת? שאחותך לא אוהבת אותה. כי אם היא הייתה אוהבת אותה, היא הייתה פגועה בשבילה. עכשיו אשתך מאוד פגועה. למה? כאילו, בואי נה, את גיסתי, את אמורה להיות בצד שלי, אנחנו משפחה, יש גם פה גם מוסול, היא פגעה בי, אז אם את חברה שלה, אז את מסכימה עם מה שהיא עשתה לי, אז כאילו אני כלום והיא הכל, זה פוגע. אבל זה מתנה לאישה שלך, כדי לדעת שגיסתה זה לא גיסתה ולא אחותך ולא אחותה. כי אם היא לא הייתה מגלה את זה היום, היא הייתה עושה מלא טובות איתה מחר. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מפיל עליך איזשהו מישהו שפגע בך, הוא רק מונע ממך פגיעה עתידית מאותו אדם לאורך זמן. עד היום הבאתי לו עזרה ב-20,000. אם הוא לא היה מתגלה עם הפנים האמיתיות שלו, הייתי עוזר לו בעוד 200,000. אבל כי הוא התגלה שהוא לא אוהב אותי, הוא חבר של האויב שלי, אני עוצר את התמיכה בו. בזה הרווחת את ה-200,000. והרווחת שאין אוכל לידך. לעוד דוגמה, יש לך אח ואתה עוזר לאח שלך חודש בחודשו, יש לו חובות, סוגר לו, יש לו צרות, נותן לו, יש לו בעיות, פותר לו, וככה 20-30 שנה אתה רודף אחרי האח הזה, קונה לו, מפנק אותו. ויום אחד מישהו לאח הטוב הזה מנסה לשים רגליים, רוצה להכשיל אותו, רוצה לגמור אותו. למה? כי המישהו הוא מקנה באח שלך, ואתה בתור אח שעזרו לך כל החיים, מה אתה אמור לעשות? להגן על אחיך, לתמוך באחיך, לעמוד ניצב חזק בשביל אחיך. ויום אחד האח הזה שרק היטיב 30 שנה, מה מגלה? שהאח שלו, אותו אח שלו שכל החיים הוא היה שם בשבילו, נהיה חבר ותומך של זה שרוצה להכשיל אותו. עכשיו תגידו לי, זה פוגע או לא? זה פוגע. כמה זה פוגע? הכי מאוד שיש בעולם. אומר הרב, אתה לא צודק. זה מן הטובות שבעולם שעשה איתך הקדוש ברוך הוא. למה? הוא גילה לך שאותו אח שלך לא אוהב אותך, הוא מנצל אותך, הוא עושק אותך, הוא משתמש בך, הוא שונא אותך, הוא מקנה לך. הנה גיליתי לך. מעכשיו אתה מה עושה? מזיז את האח שלך. למה? כי זה נהיה אויב שלך, כי הוא חבר של האויב שלך. זה כואב. אבל לפחות אתה יודע את הפנים האמיתיות של מי שאיתך. זאת אומרת, מפה אתה מגלה, נדבוש. אומר הרב, אתה לא יכול לגלות אנשים, אתה לא יכול לגלות דברים שהכל טוב. אתה לא יכול לגלות שום דבר אמיתי שהכל זוהר. האמיתיות, תזכור, האור יוצא רק מתקופות של חושך. האור יוצא רק מתקופה שיש חושך. זאת אומרת שאתה יורד לשיא החושך, רק משם השם מדליק את הפנס שלו, את האור. עכשיו אני מגלה לך מי איתך. עכשיו אני מגלה לך מי באמת אוהב אותך.